שלום לכולם, שוב אנחנו איתכם, יאירה ויאקי. ערב זך, ערב צח, קהל נכבד. ערב, הבוקר, מה איפה, יודעים מה עכשיו, לא חשוב, אצלנו ערב. אנחנו הולכים לדבר איתכם היום על בעיות ידיים. יד נרדמת, יד נרדמת בבוקר, יד נרדמת בערב, כאבים ביד. אני אסביר כמה דברים על זה. זאת אומרת, אם היד נרדמת בלילה כשאתם ישנים, סביר להניח שיש לכם תסמונת התעלה הקרפלית. לא ניכנס למונחים של זה כרגע, אבל... איפה התחושות בהתעלה הקרפלית? איפה אני בדרך כלל כאן, בדרך כלל כאן, כאן, בפרק כף היד, אבל זה יכול גם להקרין עד לפה. עכשיו, הרבה פעמים זה בא לידי ביטוי שיד נרדמת, יד כואבת. לפעמים זה בא לידי ביטוי גם בחלק מהאצבעות. למה זה קורה? יכול לקרות בגלל שיש לנו בעיות צוואריות, יכול להיות בגלל סוכרת, יכול להיות בגלל שיש לנו תת פעילות של בלוטת התריס, לפעמים גם רומטיזם, דלקות פרקים. יש כאלה שאומרים ששימוש יתר בעכבר או בטלפון גורמים לזה, עבודה, אנחנו שנינו עובדים בטיפול במגע. לא, זה לא נובע בגלל זה, זה לא קשור לזה, מחקרים... לא חייב, זה לא חייב. כמובן כל... בוא נגיד, זה לא חד משמעי. כל פעולה שאנחנו נחזור בצורה קבועה, אין סיבה, גם אם אני אסחוב, לדוגמה, סק על צד אחד ויגידו שזה הסיבה לכאבי גב, אי אפשר להוכיח את זה. אבל אם הגוף לא מצליח להסתגל לאיזושהי פעולה שחוזרת על עצמה כל הזמן, זה כמו מים ששוחקים סלע. אז מבחינה הזאת אין את ההוכחה האורתופדית, אבל נמצא שרוב האנשים שכל הזמן עושים את זה, השכיחות אצלהם קצת יותר גבוהה. האם זה הגורם? אלוהים יודע, אבל... השאלה היא מה עושים? אז יש כל מיני דברים, אני רוצה להתחיל בדברים מנואליים, זאת אומרת, שאני יכולה לעשות. אני יכולה להתחיל בדברים כמו... קודם כל, כל יום כדאי, שחרור של כתפיים לכיוון הזה, שחרור של כתפיים לצד השני. כל יום זה דבר שאני צריכה לעשות יומיומי, בלי שום קשר לתעלה שלי. וצוואר, עכשיו מי שלא יכול לצובר את הצוואר למעלה, יעשה רק תנועות של כן ולא עם הראש, לצד הזה, לצד הזה, קדימה ואחורה. עכשיו אפשר גם עם הידיים, אני דוחפת את הראש של קדימה, אני דורפת את הראש אחורה, אני יכולה לשים יד לפה ויד לכאן. אני יכולה לעשות את זה עם התנגדות, זאת אומרת, אני כרגע שמה את היד פה ומתנגדת, קצת עיסוי, אני מעשה לעצמי, באזור עצם הבריח, באזור הכתפיים. כן, כן, בטח, תעשה לי בכיף, כן, כן, כן. הנה, הנה, וואו, וואו, לשפשף, קדימה, באחורה. וואי, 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 איי, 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 זה כואב. וזה מניפולציה של טווינה, אני אוהבת לעשות גם את הדברים האלה. עם כדור. עם כדור, יש לנו כדור במקרה הכינותי, כדור, כדור. זה לא כדור, אבל אני יכולה עם הכדור, לגלגל את הכדור לפה ולשם. כל דבר הוא יכול להיות טוב. סך הכל אנחנו מדברים שהיד נרדמת והקרנות ליד, אז כדור בהחלט אמור להעיר את היד. כן, אז לוקחים לך כדור ואתה מתעורר ואתה תופס, אותו דבר זה מעיר את כף היד. גם מכות כאלה. ועוד איך, מכות, מכות, אנחנו בענייני להרביץ, להרביץ, באמת להרביץ, להרביץ, להעיר את היד. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם באופן אישי, שאני לא הייתי רצה לעשות ניתוחים. יש כאלה שעושים ניתוחים, זה הכי יכול לפעמים להזיק. יש רופאים שמאוד אוהבים לנתח, לא לרוץ לנתח, אפשר לעשות גלי הלם, אפשר לעשות אולטרסאונד, אפשר לנסות פיזיותרפיה ואפשר לבוא אלינו לטיפול ואפשר לעשות את התרגילים האלה. יש עוד דבר אחד שאפשר לעשות, זה מתיחות. עכשיו אנחנו מתחילים להיכנס יותר לבעיה. עד עכשיו עשינו דברים כלליים שהם טובים בכלל כהכנה ליום, לאחר פעילות גופנית, או מתחילים להרגיש קצת תחושה משונה, אז זה דברים כלליים. עכשיו אנחנו כבר נכנסים ספציפית לעומק. אני רוצה גם לעשות קצת מתיחות, יש מתיחות לכאן, אני אשים את הידיים פה, כשהן קדימה, ואני בא קדימה ואחורה. אצבעות מסובבות. אני יכולה גם קדימה וגם לאחור. קודם ככה. אני באה קדימה ואני נשענת, אני שם, זה בכלל טוב לחיזוק כפות ידיים, זה תרגיל מצוין למי שרוצה לחזק את הידיים שלו. ועכשיו כפות לאחור,
לא חייב להיות ב-180, אפשר גם לצדדים. כן, אני יכולה גם לצדדים. גם ככה, גם ככה. כל הסיבובים. כן, ואני באה קדימה ואחורה ונשענת על הדבר הזה. אז אלה תרגילים שאנחנו יכולים לעשות. אני יכול... לא ככה, איך שהיית קודם. כן. עכשיו פה, עם הדגימה, בשתי הידיים, כמובן שתעלה קרפלית או הרדמות, בדרך כלל מאוד מאפיין שזה בצד אחד. לפעמים זה גם בשתי הידיים, ואז זה באמת בעיה ספציפית, דיסקלית, של הצוואר, אם זה בשניים. אם לא, אז תמיד זה בצד אחד יותר. אני באופן אישי אוהבת תמיד לעשות בשתי הידיים, גם אם רק יד אחד כואבת, זה דרוש איזון, ולצורך האיזון הזה אני תמיד אוהבת לעשות שני הדברים. אבל בוא תיתן לנו, יש לנו כל מיני מקנזי וכן הלאה, אז הכתפיים, אני אוהבת את זה. הסיבה בעצם שהתחלת מתנועתיות בצוואר ובהשכמות וכל זה, בגלל שלושת העצבים שיוצאים מהחוליות בצוואר, ממרווחים, הצו האולנרי, מידיאלי ורדיאלי, שלושה עצבים שבעצם כשאני משחרר, אני בעצם מזרים דם. לפעמים יש לנו שריר שמתקרר או אחרי שינה, אז טוב קודם כל לוודא שזה משוחרר, שיהיה זרימה טובה. זרימה, אפשר טייצ'י, כל הדברים האלה, זה פשוט זרימה, אנרגיה, דם בכל הגוף. וגם תנועתיות, זה היה השחרור הכללי. עכשיו, באופן ספציפי, בואו אני אראה לכם תרגילים שבאים עכשיו מהעולם של הפיזיותרפיה, וספציפית יותר משיטת מקנזי, כמו ש... אז דבר ראשון, אני מכניס סנטר פנימה. בישיבה, נכון? ישיבה, עמידה, זה לא משנה. מכניס סנטר פנימה, הנה אני מהצד. אתם רואים אותי, מה, אני לא מסתכל עליכם, עכשיו אני עם הצוואר בחוץ. חשוב שהשכמות יהיו קרובות אחת לשנייה גם. השכמות... הקטע של השכמות זה ליצור מתח. אני מכניס סנטר פנימה, מיישב בעצם את הלורדוזה הצווארית, את השקע בצוואר. אני פה מכניס פנימה ואני בעצם מותח את החוליות. זה טוב. נתתי דוגמה לתרגיל הזה כשעסקנו בבעיות כלליות בצוואר. פחות, היום אנחנו מדברים על בעיות עם הקרנה ליד, לכתף, לעמל, לכף היד. אז דיברנו כללית יותר על כאבי צוואר ואמרנו שכשמכניסים סנטר פנימה זה משחרר את העצבים ומוריד עומס, מתח, שחרור, הזרמת דם. זה היה התרגיל הזה. אז אנחנו עושים, מורידים למטה. כמה אנחנו עושים? 10-15 פעמים, מחזיקים כ-30 שניות, סנטר אסוף, והם שחררים לפנים. זה תרגיל אחד. השלב השני בשיטת מקנזי, אנחנו עושים את התרגיל הזה ומסתכלים לתקרה. כלומר, אני מכניס, מגדיל את המתח על ידי שכמות לאחור, לאט לאט מרים את העיניים קודם כל את המבט ואני רואה עד איפה אני יכול להרים את הראש. בדרך כלל הראש נתקע פה כבר. כי בכל זאת אני מכניס סנטר פנימה והעמוד השדרה הצווארי ישר, אז אי אפשר להעיף את הראש ככה אחורה ואז משהו נתקע. אז בעדינות רבה. אז מפה אני מקבע בעצם את חוליות הצוואר ו... גם 10 פעמים כאלה. ומרים למעלה. 10 פעמים כאלה ומשחרר. עכשיו אפשר קצת באלכסון גם, לא? לגבי התנועה עם הכתפיים, מהשכמות לאחור, לא חייב בעצם המשיכה החזקה של האור. אני מפגישה יותר לאחור. אני מרגיש שזה תוקע לי כבר מאמצע עמוד השדרה, מבין השכמות, כל זה, כל החוליות כמו במבוק, כמו מקל מטאטא אחד על השני, ואין לי אפילו... אפשר אם ואפשר בלי. בסדר. יש לנו גם את האלכסונים. הסעיף, השלב השלישי, זה שהכנסנו, נרמנו, ומפה אני עושה מצד לצד. בעצם עושים לא עם הראש.
לא, זה במישור הזה, זה קצת יבלבל, אז כשאני פה עם הראש למעלה, אני מוריד אוזן לכתף. אני מדגים כדי שאת לא תצטרכי, כי אם את מדגים, אני יכול לחסוך לעצמי את התרגיל. בדיוק. כן, זה תרגילים שדורשים המון שליטה וכוח בצד. מגייסים המון שרירים שם, עצם הגיוס של השרירים ואחר כך המנוחה, זה משחרר. עכשיו אני עשיתי בסך הכל פעם פעמיים וכבר מרגיש את כל הצוואר כאילו עשה חדר כושר וצריך כאילו קצת לנוח. כן, אז אפשר אחר כך קצת סיבובי כתפיים, קצת לנשום, כן, לקחת שאיפה, נשיפה, מלמטה, שאיפה, נשיפה. איך אני משחרר עכשיו את ה... קצת לפעמים צריך אחרי מקנזי לשחרר את הצוואר. הייתנו פה, אז אני משחרר סנטר לבית החזה ונותן לראש ליפול. עוד דברים לצוואר שיאירה הזכירה קודם. יש לנו צוואר אגור דרך אגב. צוואר אגור זה בא מיוגה ומצ'יקונג, שזה ראש קדימה, למטה, אחורה, ולמעלה, קצת קדימה, לא יותר מדי, למטה, אחורה ולמעלה. הם חיכו את זה. קדימה, אגור. אבל זה מה שעשיתי. נכון, עשית. אבל הם חיכו את זה מ... הם הקציקו ממך. ממני, ממני. זה הטייצ'י הזה, כל פעם מסתכל מה אני אומר. כל פעם רואים מה הוא עושה. קולטים עליהם, מה אני חושבת. הדגמת כמה תרגילים עם היד ועם התנגדות וכל זה, אני רוצה... פשוט להדגיש את זה, כשאני, וזה מעולה לצוואר לשחרר את ה... אם יש לי אחד מהעצבים שם שנצבט בין החוליות או השרירים, אז זה באמת מצוין לעשות את התרגיל הזה. אני יכול לבוא, לשים יד בצד אחד, ואז אני מוריד את הראש כאילו לכיוון הזה, אבל היד מונעת. אני דוחף את האוזן לכיוון הכתף אוזן שמאל, לכיוון כתף שמאל, אבל היד עוצרת אותי, ואחר כך פותח, נותן איזושהי משיכה קלה לצד הנגדי. אני יכול להעביר יד מאחורי הגב כדי להגדיל את המתיחה, להוריד כתף. מתיחה פנטסטית. ואותו דבר עם היד השנייה. עוד פעם, אין צורך שאני אדגים, זה... אני בעד השוטר תנועה עכשיו, שוטר תנועה. אותו דבר, גם כשאני מפנה מבט ומוריד למטה. המלאכסון זה מצוין. אז אותו דבר, אני קודם כל מושך את העורף לאחור, מבט קדימה, אני מסתכל לכיוון ב-45 מעלות, ומושך את העורף לתוך הקרית. אני מושך את הראש לתוך הקרית, ואחר כך מוריד למטה. בעדינות רבה לעשות את זה, בעדינות רבה. והצד שני, עוד הפעם, מושך עורף אחורה כנגד היד, חזק חזק לתת קונטרה עם היד, ואז המתיחה הזאת מגיעה ממש בין השכמות, אני מרגיש אותה. כי משם השריר הזה... מתחיל. שוטר תנועה. שוטר תנועה. רוצה להדגים? לא, אתה יכול להדגים, בסדר. אוקיי, אז אנחנו בעמידה. יאירה תרים יד אחת למעלה. אני אדגים, אבל אני אסביר לה איך להדגים. היא תסובב את היד החוצה בתנועת לממה. ככה, יד סיבוב החוצה, אצבעות למטה. מפה תוריד את היד. אם אני מצליחה, ל-30 מעלות, כל עוד לא כואב, פה זה הכי פחות, ולאט לאט זה מגדיל את המתח. אז קודם כל, בצורה פסיבית, עצם התנוחה הזאת, למי שיש עניינים בעצב המדיאני, יהיה לו בעיה. רוצים להגביר את המתיחה? את יכולה לנחש? יכולה קצת יותר קצת אחורה. קצת לאחור, מגדיל את המתיחה. משהו עם הצוואר את יכולה לעשות להגדיל את המתיחה? לצד השני הצוואר. בדיוק. נפלא. עכשיו אני יכולה לעשות את זה 10 פעמים. למשל, להחזיר את היד,
עכשיו אנחנו... בעדינות רבה, והיד לאחור והראש, ממש עכשיו... לאט, בקצב גריאטרי. קודם עושים מתיחה פסיבית, רואים שזה אפשרי, ואם אתם מרגישים שאתם יכולים, אתם מתחילים לעשות תנועה יותר נמוך קצת, דינמית. וזה כבר שלב מתקדם יותר. תנועה דינמית, אפשר תוך כדי גם לכופף טיפה את ה... רגע, תחזרי קדימה, אני מכופף את המרפק ומותח גם ראש, גם מרפק. מכופף, מיישר. או שעשית קדימה ואחורה. ולנשום, לנשום. עכשיו קצת משחררים את כל העניין הזה, ואז יש לנו כמה זה טוב, אה? זאת אומרת, אחלה. ומה אני עושה עם זה? קודם כל אחלה, עם היד. זה בעצם... זוכרים מה זה? זה ברווזים, לא? זה כתיבורים. זה היד, כן. שעושים ככה עם האצבע. עם הצלליות, כן. עם הצלליות. עם הצלליות, זהו. אז, אחלה. אני מסובב למטה. ממש, מרים מרפק, מסובב אצבעות למטה. שם אותה ממש על הצוואר ומצמיד את הכף יד לאוזן. עכשיו אני לא שומע באוזן ימין. מפה לוקח את הראש לצד, זו שיטה דינמית. אני מזיקה את היד, תראו איך לאן היד הולכת. החוצה ופנימה. מי שיש לו עניינים עם ה... וקצת לאחור. מי שיש לו עניינים עם העצב המדיאני הזה, יהיה לו קשה, כואב לעשות התנועה. אפשר לעשות אותו דבר גם משקפיים, כאילו ככה, אצבעות למטה, וזה מותח. כל זה פה, לדוגמה, כשאני מסובב לעצמי את היד למטה ואני עושה ככה עם העין, אני מרגיש ממש מתיחה של העצב הזה. זה כדי להחליק ולשחרר בצורה דינמית את העצב. כל השיטות הדינמיות האלה זה שיטות פשיאליות וממש... עמדות על הפשיה, שזאת רקמת חיבור מדהימה. אנחנו מחליקים, זה לא רק מתיחה פסיבית, שאז זה... עם זה היום הם מעדיפים להשתמש גם בפיזיותרפיה וגם ב... בתהליכי שיקום כלל, כל מיני שיטות. כמה שיותר דינמי, כמה שיותר לתת לאדם להפעיל מאשר שהמטפל יבוא ויעשה במקומך. כשהמטפל עושה את זה, זה טוב אולי בשלב הראשון, אבל ככל שמתקדמים בטיפול, רצוי או שבן אדם לבד והוא רוצה לנסות לשחרר לעצמו צורה דינמית. יש לנו גם את הצד השני. עשינו לצד הזה, יד סובב מהחוצה. עכשיו אנחנו נסובב את היד פנימה. גם פנימה וגם אחורה. וגם החוצה. כאילו ככה, כן. אם ככה רוצה לשבור לי את היד, אבל הוא לא יצליח, אבל בסדר. אני יכול מפה, כן, אבל... הוא יכול, אבל אני לא. הוא לא יעשה לי את זה. אני צריך אותך. אני עוצחה את היד גם. בדיוק. אז כתף, מרימים קצת, כן. לפה קצת אחורה. ואותו דבר עם הראש. אפשר לחפוף, ליישר. תרגיש את המתיחה, ככל שאת כן, מסובבת... כן, זה מעולה. עכשיו, ככל שאני עושה את הסיבוב יותר עם היד, ככל שאני מסובבת יותר, זה עובד לי פה על כל המערכת כאן, זה יוצא מן הכלל, ואז היד הולכת מאחור, והראש הולך אל הצד. זה הצד הרדיאלי. אני מחזירה, זה עשר פעמים. כן. ואני תמיד אוהבת לעשות את זה גם עם הצד השני. עכשיו... אני עושה את התרגיל הזה, ואנחנו פה, פיסוק, צד שני. אני יכול לעשות את זה פה. עצם זה שאני עם היד אחת למטה, יד אחת למעלה. וואו, זה נהדר, זה כבר נראה הודי. הנה, מפה אני מכופף. איצ'י גידנה, מיישר. והצד שני, מכופף, הליכה מצרית. כן. אז... יא חביבי, תעלה אלך, אני שופר לגרעיה. ומסובב. מעולה, אני אתן לכם את הווריאציה הסינית תכף. הווריאציה הסינית זה שתי וריאציות על מגש כוסות התה. אפשר לעשות את זה מכאן, לכיוון הזה. עכשיו אני תמיד אומרת לתלמידים שלי, תחשבו שיש לנו כוסות תה שאנחנו לא רוצים לשפוך. אז זה לכיוון אחד, אפשר לעשות את זה.
ולצורך זה אני כופפת את הגוף, הן לא נשפחות, ואפשר לעשות את זה גם לכיוון השני. מיליוני סינים לא טועים. מיליוני סינים לא טועים, הם עושים את זה, וזה מפעיל את כל המפרקים של כף היד. עושה החלקה לעצבים שבדיוק... זה מדהים הדבר הזה. גורמים להירדמות, לקצוצים, לחשמל. תעשו את זה כל יום, אפשר גם יד אחת ויד שנייה. אפשר ככה, ואפשר לצד השני. ואפשר גם לבוא עם הבטן תוך כדי סיבובים. אבל בוא לא נסחף. לא, אנחנו לא בזה היום. בצורה פסיבית, אין לנו כוח עכשיו, אנשים מסתכלים עלינו, אנחנו עומדים בתור, מה אנחנו עושים? קצת מתיחות כאלה, קצת צד שני, כל מה שבעצם... אפילו בצורה קצת דינמית. כן, אפשר גם על הידיים פה. שמים את הידיים ככה הפוכות, כך. גם דבר כזה זה דבר נחמד מאוד ללחוץ. ללחוץ. אצבעות למטה. אצבעות למטה. אצבעות פה. ואני מוריד את כפות הידיים סגורות. אותו דבר פה. מוריד ומעלה כתפיים. זה מתיחה לעצבים כדי להחליק אותם, למנוע קצוצים והירדמויות. זה הכל לשעה זו, אני חושבת. סבבה. אני חושבת שזהו זה כרגע להיום. אני חושב שזה נראה לי. אז שיהיה לכם המשך פעילות טובה ותרגישו טוב. תודה רבה ולהתראות.